שנים שלא שמעתי, שנים שלא שמעתי שום דבר ממנה. רק לפעמים ממחכים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד ואיננה, ובחיים החדשים שלה אין לי מקום. פתאום מכתב עכשיו עם המסופקת ומגרשת ענפים מתנועים, והיא מוצאת מסדרונות של שקל בעיר שאם מנזר או בית משוגעים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם, לא מתמור. הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. ובשבילו את מתאמנת מרוכזת, אוכרת שום מן הדברים הכי כמוסים, כי את ליצנת בולעת אש עושים, והם לוקחים את כל הטריקים שימצאת, ואין שום רשת שתציל משמש. גם את יודעת מה מחיר הפיר שם, שם למעלה בטרפז. לכי חפשי את אלוקים כל סוף שבוע, ותתרפקי על קים אבן ששומר תקים. סך הכל את ילד שנשאר פגוע, נרגעת רק שהאורות סביבך דולקים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח. אני מכיר אותך מדם, לא יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. אני נשאר פה, לא החלפתי כתובת, החיים שלי הם ראי סדוק ומאושר. כשתחפשי מקלט ממה שאת אוהבת, אני אהיה כאן.
הגשם הישר.